שלהם לסייע לכל אותם מאות אלפי אנשים שהם גנבו את הגבול. הם לא פליטים, הם מסתננים. אנחנו מסכימים עם תושבי דרום תל אביב, מבקשי המקלט עצמם גם חושבים שאין שום סיבה שהם יהיו מרוכזים באזור כל כך קטן, באזור שהוחלש על ידי המדינה ואז היא וסדה. המסר הוא פשוט שלא ייתכן שנשלח אנשים שמוגנים תחת אמנת הפליט, על אף שמדינת ישראל לא בודקת את סטטוס הפליט שלהם, למדינות שמסכנות אותם. אם יש הסכם בין ישראל ורואנדה שחייב להיות ארגוני זכויות אדם, חייב להיות מול האום, שיהיה הסכם ברור, ואחר מכן ברגע שיהיה הסכם ברור בין מדינת ישראל ומדינה שלישית, אנחנו נוכל ללכת לשם.